להיות לרוב. איזה חדר יצא לנו, ואני אלה מאוד עובד. הוא היה בא איזה כיף היום, היה בחוג אסטרונומיה. לא מתנתי לך אבא, אמרתי על זה כמעט חודש. Porque abandonado Andrea. Ya la esa pizza. Anda va esa pizza. Porque abandonado Andrea. Compadre usted está cambiando de camino por vereda. No deje el camino por coger la vereda. Oígame compadre. No deje el camino por coger la vereda. Oígame compadre. No deje el camino por coger la vereda. Pero mire compadrito, me ha botado a la... סבתא, אני רוצה לעשות ניתוח לאור את הנרשים. לא יפים עליי. אפילו שני ילדים רדפו עליי בגלל זה היום. מה היועצת תעזור? אל תבואי, זה יעשה גרוע. לא הייתי רעב ממש. יצא לי 98. אני עכשיו בודק. אין שיעורים. סבתא, את באה מחר ליום הולדת של אבא? יש. לילה טוב. ביי. אבא, אתמול בבית ספר ילד אחד הרמת עליי כדור, והוא אמר שזה רק בגלל שיש לי נקודות על הפנים בתשובה, והוא אמר לי שהכל בהסמכים, אני חייב לו כדור. כן. ואז בא מורה אחד ושמיד אלינו. מזל שהיה שם המורה. כן. וגם כן, אבא, מה אתה רוצה שנעשה היום ליום הולדת שלך? אדם, מה המצב? טוב, אדם, אני הולך לעשות כביסה, בסדר? מתי אתה תבוא? עוד איזה שעה, שעתיים. בינתיים אם אתה רואה, תוך הפרוסה, תמרח משהו, בסדר. ביי. טוב, אבא, ביי.
בסדר? כן. לא, הוא לא נמצא. הוא הולך לעשות פגישה. עוד שעתיים בערך. סבתא, איזה מתנה אני יכול להביא לאבא שהוא ישמח? כבר הכנתי לו מובייל של הגלקסיה. הוא לא אמר איזה כלום. זה מוצא חן בעיניי. ביי סבתא. לפני 4 שנים קניתי לאשתי מכונת כביסה. השבוע, אחרי שהיא נסעה לצפון, גיליתי שאני לא יודע להפעיל אותה. חשבתי לעצמי, כדאי לבוא לפה בשביל לא להסתכן לעשות גם כביסה ב4 שנים הבאות. 4 שנים. מה איתך את הגעה לך המכונה? אולי התקלקלה לך אישה? אז מה קורה? כמה זמן זה לוקח, הדבר הזה? כן. אולי יש לך לעזרה. אז מה את עושה אחרי שאת עושה כביסה? אולי נעשה משהו ביחד? ממש לא. אני רואה שאין פה את המוזה הנכונה. אולי עוד 15 דקות כשהכביסה תיעשה, ילך לי יותר. מה אתה עושה? אתה השתגעת? תסתכל, איך אתה נראה? מה אתה לובש? מה עבר? תסתכל מה זה, מה זה כל הדברים האלה? לא מאמין. לא התכוונתי שזה... גם ככה מספיק אני משתגע ממך. תסתכל, מה עבר? אני לא עומד בזה. תגיד לי, מאיפה הבאת את זה? אתה חייבת לשגע אותי לגמרי! אבל חשבתי שזה מה שאתה רוצה.
לא מבין מה אתה בכלל. אדם, דבר איתי. תאי אדם, מה אתה עושה עניין? אני מצטער. אבא, אני מצטער, לא התכוונתי. אתה לא צריך להצטער. לא יודע מה עבר עליי. אתה סולח לי? וואלה, בואו נלך נאכל משהו, אה? איזה יופי, מקסים. אתה הכנת את כל זה? כן, אבא. איזה יופי. אני עשיתי כאן שני ציורים. כן, מה כתוב שם? מזל טוב. מזל טוב. כן, עם חיוכים גם. כן. וכאן כתבתי יום הולדת עם היי. עם היי, ידעת? עם אותנו. ועוגה, ניפחתי את הבלונים לבד. לבד, לא נכון. כן. מה פתאום? איך אתם יכולים לראות כאלה קטנות בין? איך כל כך בגלל? אני הצלחתי. אתה לא רוצה כאב ראש? לקחתי הרבה זמן. והצלחתי גם לשאול לבד. ושמתי כאן במה בפני שאול במה. וגם כשעשיתי את העוגה לבד. העוגה הזאת זה של סבתא, אל תגיד. לא, שאני. איך ידעת להכין עוגה לבד? אכלתי חוג בישול. זה הפשוטים של שנה שעברה מהיום הולדת שלך, אני מזהה. כן. נכון, אני לא פשוט. וגם כן, אתה חושב לך. ישראל. זה ראש שולחן. כן. זה היום הולדת שלי? כן, יום הולדת. אוי, נעה, שמה לך. אפשר לאכול? בטח שעכשיו, זה מה הכנת? אני אתן לך. בוא נעשה את הפטריות. אבא. כן. בוא. אני בטוח שזה נפלא. אתה בא מבית.